וששאלו אותו, מה תעשה שתגיע לרבין? הוא אמר, אני אצעק עליו. זה, יגאל עמיר פשוט ראה את הסרטון הזה, ואז אמר, כי זה הסיבה שאני אצעק את רבין, כן, בסדר. פשוט, חברו שלי, כאילו, אנשים טיפשים פשוט. אין, להתווכח אתכם, אי אפשר לנהל אתכם דיון רציני. כבר הכל נהיה פשוט לא ולא ולא, וסיסמאות ריקות מתוכן. מה אתה חושב על הפייגלין? אדם מאוד חכם. תותח, וואלה, באמת תותח. אם לא היית מצביע לאבא שלי, שבא ללכת איתו מחד משמעית, עושה עבודה בין מדהימה, כנראה הייתי מצביע למשה פייגלין. מה אתה חושב על הסגדני? שקרן, מסית, מפלג. עושה את זה בצורה של, אני באמצע ואני במרכז, ואני כאילו, כאילו אין לו איזה דעה, אבל הוא פשוט משתמש בהרבה מאוד מניפולציות. זה טיפש כתב לך שתתגייס, כמו שאמרתי, החלק גדול מהשמאל, מי באמת שמאל עם דעה ואידיאולוגיה, הפך לפשוט רק אנטי ורק כאילו שקרים ורק שמצות, ואין להם באמת תוכן. אני אגיד לך על הכל, אתה תתגייס, למה התגייסת? אם אני אתגייס עכשיו, לא יודע, לחיר, אז יגידו, לא מספיק גבוה, אם אני אתגייס מספיק גבוה,